כן, ננסה לעקוף עם יד שמאל את הגארד שלו. יפה מאוד. לא לעמוד שם במקום. מצוין, תמשיך נוע במעגל, תמשיך נוע במעגל. אוריאל, אתה כל הזמן פינות, אחי. לא לעלות עוצמה, יופי של אפרקאט. בדיוק, אתה חייב להזיז את הראש הצידה אם אתה לא רוצה לאכול את האפרקאטים האלה. לא לחכות שם, להזיז את הראש, תופס לך באמצע, אחי. הוא תופס אותך באמצע כי הראש שלך באמצע ואתה לא זז עם הרגליים. זוז עם הרגליים עכשיו, זוז. יפה. זוז. זוז. אוריאל הצידה. שבור מקצב הצידה, פחות כוח. אל תחפש קאונטר 1. תחפש קאונטר 2 ו-3. עכשיו, קאונטר 2 ו-3, נו. יופי, יופי, 2 ו-3. יופי של צימונים. זמן. כן, גל שני ושלישי של זה עכשיו. והגנה בסוף. אל תישאר שם, אל תישאר שם, אל תישאר שם. אוריאל, לזוז. לזוז. עם ההתקפות לזוז. יופי. עם ההתקפות לזוז, אחי. תשלב יותר גוף. שמור עליו לחץ עכשיו, שמור עליו לחץ. לא לעבוד חזק, אבל שמור עליו לחץ אחרי היציאה הזאת. כניסה. כניסה. לשלב גוף. תתחיל מהגוף, תתחיל מהגוף. לא. יפה מאוד, אלעד. לסיים בהגנה, אוריאל. לסיים בהגנה אחרי זה, לסיים בהגנה אחרי זה. יפה. יפה מאוד. להוריד קצת כוח, להמשיך. כמה שניות אחרונות. זמן. כל טוב. לא. עד שאתה לא תעבוד לגוף שלו, הוא ימשיך לזוז ככה חופשי. פחות כוח, אלדד. לא אוריאל, אתה צריך לעבוד לגוף שלו ואתה צריך לצאת מהר יותר. פיינטים, פיינטים, פיינטים. לא את הגדולות האלה. ולא בודדות. פיינטים. פיינטים. זרוק מכה עכשיו. אתה מחפש את הראש, תתחיל מלמטה. למטה, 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 למטה. על הידיים שלו למטה. על הידיים שלו אפילו למטה, כן. יופי, ראש הצידה, ראש הצידה, ראש הצידה. זוז, בדיוק, שמור אותו שם, פריים. נו, שמור אותו שם. שמור אותו שם, פריים. פחות כוח, להמשיך. פחות כוח. הוא אלדד, פחות כוח. אוריאל, להזיז את הראש הצדדים אחרי הקומבינציות האלה. 15 שניות.
זמן, זמן, זמן.